אומר שיש בעצם אליטות שמעצבות את התודעה בציבור בישראל. אני אכן אומר את זה, זה נראה לי כל כך טריוויאלי שאין צורך להגיד את זה. יש צורך, תתפלא. מה אתה חושב שהציבור צריך לעשות בנידון? איך לצרוך מידע? מה לעשות עם הנתון הזה? זה מטורף לדעת שכל מי שאתה פוגש מסביבך שמדבר תקשורת, הוא מביע עמדות שהוכתבו לו להביע. יש היררכיה של הידע, יש פירמידה, יש מקומות שבהם מייצרים את הידע, שזה ספרי הגות, פסקי דין, אוניברסיטאות, מכוני מחקר, שמה מייצרים מחקרים, זה היה אמור להיות, או האידאל הקלאסי של זה הוא אידאל חצי מדעי, חקר האמת. מתחת לזה יש את מפיצי הידע, זה אנשים שלוקחים את הידע שיוצר בחלונות הגבוהים, מאבדים אותו לדבר שאדם הפשוט יוכל להבין אותו, אורזים אותו לצריכה המונית ומשגרים אותו דרך העיתונים, הטלוויזיה, הרשתות החברתיות, ובסוף נמצאים משתמשי הקצה. אתה יכול לראות שמה שמנסחים פה, אחר כך אומרים גם בקצה. וזה עכשיו, בזדון? זה בכוונה? במאבק על הרפורמה, אני יכול להראות לך שזה בזדון. אבל תסתכל קודם כל איך זה עובד ברמה האידיאלית. ברמה האידיאלית, אייזיק ניוטון כותב ספר, נקרא העקרונות המתמטיים של פילוסופיית הטבע, זה הספר של המכניקה. הספר השני הכי משפיע אחרי התנ"ך ותרבות המערב אולי, אף אחד לא קרא אותו. אני לא קראתי אותו, אתה קראת אותו? לא. אני לא מכיר מישהו שקרא אותו, קוראים אותו מתי מעט. את הספר הזה יכול לקרוא רק מי שמבין את המתמטיקה, שאז הייתה חדשנית, שזה חשבון אינפיניטיסימלי. אז מעטים יכולים לקרוא את זה, אבל אז אלה שבתוך השכבה שמתחת, יודעים לתרגם את מה המשמעות. אומרים, תשמעו, ניוטון הסביר את כל התופעות המכניות הפיזיות. הוא הסביר איך יש גאות את מסלולי הכוכבים, למה החץ אף ככה ולמה מפל המים יורד. הסביר את כל העולם. ואז יש לך בסוף אלכסנדר פרוק המשורר, שכותב שיר שאומר שאלוהים אמר, יהי ניוטון והעולם הוא אר. ואז יש לך עולם שלם שמקבל ביטחון עצום ביכולתה של התבונה לפענח את העולם. עכשיו, הפידחון הזה מגיע עד לאדם הקורא הפשוט הזה. יש פירמידה חדשה של ידע, נכון? יש ידע חדש, הוא מתחיל בפילוסוף, הוא עובר פופולריזציה והוא מגיע. אז עכשיו תסתכל על המאבק על הרפורמה. יריב לוין מכריז על רפורמה. למעלה יש פרופסורים שאני אומר לך, בוודאות גמורה שמשקרים. מעצבים את השקר שאומר שזאת תחילתה של דיקטטורה. למשל, הטיעון השקרי שבישראל הבעיה היא שהרשות המבצעת היא חזקה מדי, היא שולטת בכנסת, ועכשיו היא רוצה גם לשלוט בבית המשפט ותהיה רשות אחת. נכון, אברמוביץ' אמר את זה מיד כשיריב לוין גמר. ישבו למעלה אנשים שהם בפירוש יצרני ידע. והם אבל והם משקרים או בורים? משקרים. הם ניסחו את השקר שישראל הבעיה שלה זה שהרשות המבצעת מדי חזקה. אותם אנשים, המכון לדמוקרטיה, במרכז לעצמת האזרח, חצי שנה קודם הוציאו ניירות שהרשות המבצעת בישראל חלשה מדי, ושלכן צריך לאפשר לממשלה לשלוט בכנסת גם אם יש לה רק 40 מנדטים. אז אותם אנשים, לכן אני אומר לך בוודאות שהם, אני יודע שהם משקרים, משקרים ממש. עכשיו את ה... מאחר שהם פרופסורים ויש להם סמכות, הם נותנים את העיגון לשכבה מתחת שזה העיתונאים, ועכשיו העיתונאים ידקלמו את זה, ובסוף אתה תפגוש את הקפלניסט האחרון, שיגיד לך שישראל הולכת להיות דיקטטורה משיחית, בגלל הרפורמה של יריב לוין. אין לזה שום שחר, זה לא קשור לשום דיקטטורה, הרפורמה עסקה במעט דמוקרטיזציה, לדעתי לא הייתה משפיעה כמעט בכלום. אתה רואה איך הטיעונים האלה בסוף, אתה אומר להם, אתה מתווכח עם הקפלניסט הזה, ואתה אומר לו, רגע, אבל אתה יודע שבאנגליה, שהיא בכל זאת דמוקרטיה מאוד ותיקה, בית המשפט לא יכול לפסול חוקים. אז הוא אומר, אבל באנגליה יש בית לורדים. כי זה מה שהפרופסורים לימדו אותם לדקלם. לא חשוב שהוא לא יודע שבית הלורדים, גם הוא לא יכול לפסול חוקים. ממש הטוקינג פוינט לענות על כל דבר, לאנשים האלה בתחתית, שבאמת לא מבינים כלום. אני לא רואה את הזדון. מה זאת אומרת? אני חושב שההסבר לזה הוא בורות. זאת אומרת, האליטה... הפרופסורים המשקרים הם לא בורים. אז תסביר לי את זה, אני את זה לא מבין. הם לא בורים, הם אנטי-דמוקרטים, צריך להבין את זה. יש להם אג'נדה להשאיר את השליטה בידי אליטה פרוגרסיבית. זאת האג'נדה שלהם, ואת זה הם רוצים לשמר.